שלום. איפה אתה? שלום. אבא. אמא, אבא, אתם יודעים שהייתי בדרך לסניף, אז ראינו מלא חיילים, אני וחברים שלי, וזה היה ממש משונה ומוזר, ולא הבנתי כל כך מה היה. ילדים, המצב בארץ ממש לא פשוט. אנחנו במצב של מלחמה, כל אחד צריך לראות מה הוא יכול לקבל על עצמו. נכון אבא, אתה צודק, לא צריך לעשות משהו. אולי נוסיף לימוד. רעיון מצוין. אבא, אפשר גם לעשות יותר חסדים. נכון, אפשר גם לשים צדקה, רעיון מעולה. אפשר להיות טובים יותר אחד לשני. המצב באמת לא פשוט. האווירה ברחוב ממש לא פשוטה. נכון אבא, אבל עדיין יש תקווה, השם איתנו. בטח, הילי, ברור שהשם איתנו. יש תקווה. צריך לקום ולעשות מעשה, כי יש תקווה. יש אמונה חזקה מכל הפחד, לא ניפול, לא נרד, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד. יש תקווה אם נשאיר כולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד, לא ניפול, לא נרד, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד. שכולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד, לא ניפול, לא נרד, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד. יש תקווה אם נשאיר כולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד, לא ניפול, לא נרד, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד. שכולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד, לא ניפול, לא נרד, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם אחד. יש תקווה אם נשאיר כולנו יחד, יש אמונה